אז חשבתם פעם, מה בדיוק קורה לאוכל אחרי הביס הראשון? היום אנחנו יוצאים למסע מרתק אל תוך אחת המערכות הכי חיוניות וגם הכי מורכבות בגוף שלנו, מערכת העיכול. אנחנו הולכים לפרק את כל התהליך, מהרגע שהמזון נכנס לפה ועד סוף המסע המדהים שלו. יאללה, בואו נתחיל. תסתכלו רגע על המספר הזה, 28,800 קילוגרם. זה נשמע מטורף, נכון? ובכן, זאת כמות המזון הממוצעת שאדם אוכל במהלך כל חייו. וכדי להתמודד עם כמות אדירה כזאת, הגוף שלנו פשוט חייב מכונה משוכללת להפליא. המכונה הזאת היא מערכת העיכול. אז הנה מפת הדרכים שלנו להיום. אנחנו נתחיל עם מבט כללי על המכונה המופלאה הזאת. אחר כך נעקוב צעד צעד אחרי האוכל בדרך שלו למטה. נכיר את השותפים החשובים שעוזרים לו בתהליך, נבין מה התפקיד של שומר הסף של הגוף. נראה איך הגוף סופג את מה שהוא צריך ומה קורה עם כל השאר. ובסוף נדבר על משהו ממש מופתיע, הקשר בין הבטן למוח שלנו. יופי, אז בואו נצלול פנימה. נתחיל עם התמונה הגדולה ונבין עד כמה מערכת העיכול היא באמת פלא של הנדסה ביולוגית, עם 10 איברים שונים שעובדים יחד בתיאום מושלם. זה נתון שקשה לתפוס. תחשבו על זה רגע. אם היינו לוקחים את כל מערכת העיכול ופורסים אותה בקו ישר, היינו מקבלים צינור באורך של כמעט 9 מטרים. אבל זה עוד כלום. החלק המדהים באמת הוא שטח הפנים הפנימי שלה. הגודל שלו, חצי מגרש בדמינטון. כל השטח העצום הזה נועד למטרה אחת. לוודא שנספוג כל טיפת טוב מהאוכל שלנו. אוקיי, אז הנה המסלול הבסיסי שכל ביס של אוכל עובר. זה מתחיל בפה, ממשיך דרך הוושט לקיבה, ומשם לתחנה המרכזית של כל הסיפור הזה, המעי הדק. בסוף, מה שהגוף לא צריך, ממשיך למעי הגס והחוצה. בואו נתחיל בתחנה הראשונה, איפה שהכל מתחיל. כאן הכל מתחיל, התחנה הראשונה במסע. פה מתחיל גם הפירוק המכני של האוכל, וגם הפירוק הכימי הראשוני שלו. אז אחרי שלעסנו ובלענו, האוכל לא סתם נופל לקיבה, ממש לא. יש פה תהליך אקטיבי שנקרא פריסטלטיקה. תדמיינו מין גל של התכווצות שרירים, שפשוט דוחף את האוכל קדימה לאורך הוושט, והתנועה הזאת כל כך חזקה שזה יעבוד גם אם נאכל בעמידת ידיים, למרות שלא מומלץ לנסות את זה בבית. וזה קטע ממש מעניין. הקיבה לא עובדת אותו דבר כל הזמן. תראו את ההבדל. כשהיא ריקה, בין ארוחות, היא מפעילה גלים חזקים כאלה, מין מצב ניקיון כדי לסלק שאריות. אבל אחרי שאכלנו, היא הופכת לבלנדר רציני. התכווצויות איטיות יותר, אבל תכופות, 3 בדקה, שפשוט לשות, תוכנות ומערבבות את האוכל עם כל המיצים והחומצות, עבודה יסודית. אוקיי, הקיבה סיימה את עבודתה, עכשיו העיסה החומצית הזאת עוברת לאירוע המרכזי של העיכול, המעי הדק. אבל הוא לא לבד במערכה, יש לו 2 עוזרים סופר חשובים. בדיוק פה, בתחילת המעי הדק, שנקרא התריסריון, מתחילה מתקפה כימית מתוזמרת להפלאה. הלבלב שולח קוקטייל של אנזימים חזקים, ובמקביל כיס המרה משחררת מיצי המרה. זה נוזל ירקרק כזה שתפקידו לפרק את השומנים הגדולים לטיפות קטנטנות, כדי שהאנזימים מהלבלב יוכלו לטפל בהם בקלות. וזאת בעצם התוצאה הסופית של כל העבודה הזאת. כל המולקולות הגדולות והמורכבות באוכל מתפרקות לאבני הבניין הכי קטנות שלהן. פחמימות הופכות לגלוקוז, שזה סוכר פשוט. חלבונים מתפרקים לחומצות אמינו, ושומנים לחומצות שומן וגליצרול. רק בצורה הזאת, כשהן כל כך קטנות, הגוף סוף סוף יכול לספוג אותן ולהשתמש בהן. אבל רגע, זה לא כל כך פשוט. כל אבני הבניין האלה שנספגו מהמעי לדם לא יכולות פשוט להסתובב בגוף. לא. קודם כל, הן חייבות לעבור בקרת איכות במפעל המרכזי של הגוף, הלה הוא הכבד. הציטוט הזה פשוט קולע בול. הכבד מתפקד כשומר הסף לגוף כולו. הוא ממש עומד בשער. כל אדם שמגיע ממערכת העיכול עובר דרכו, והוא זה שמחליט מה נכנס למחזור הדם הכללי, מה צריך עיבוד נוסף, מה נאגר לשימוש מאוחר יותר, ומה מסולק כי הוא רעיל. והוא עושה עוד כל כך הרבה דברים. הכבד הוא פשוט בית חרושת כימי מטורף. הוא מאבד את כל החומרים המזינים. הוא מנטרל רעלים כמו אלכוהול ותרופות, הוא מייצר את מיצי המרה שהזכרנו קודם, הוא בונה חלבונים חיוניים, למשל כאלה שגורמים לדם שלנו להיקרש, והוא אפילו חלק ממערכת החיסון, איבר מדהים.
טוב, אז אחרי שהאוכל פורק לחלוטין והכבד אישר את הסחורה, אנחנו מגיעים לשלבים האחרונים במסע, איך הגוף בעצם סופג את כל הטוב הזה, ומה קורה עם כל מה שנשאר. אז איך הספיגה הזאת קורית כל כך ביעילות? תראו, הדופן הפנימית של המעי הדק היא לא חלקה בכלל. היא מכוסה במיליוני בליטות קטנטנות, כמו אצבעות קטנות שנקראות סיסים או וילי באנגלית. הן נראות כמו שטיח כתיפה והן מגדילות את שטח הפנים של המעי בצורה פשוט דרמטית. כל זה כדי לאפשר ספיגה מהירה ומקסימלית של כל המולקולות החשובות האלה ישר לתוך כלי הדם. אז בואו נסכם את לוחות הזמנים של כל המסע הזה. הלעיסה לוקחת כמה דקות. השהייה בקיבה, בערך 3 שעות. המעבר במעי הדק, שם קורה רוב האקשן, לוקח בין 4 ל-6 שעות. ובסך הכל, המסע המלא, מהביס הראשון ועד הסוף, אורך בין 30 ל-40 שעות. כן, זה לוקח זמן. ועכשיו אחרי שהבנו את כל התהליך המכני והכימי, בואו נגיע לחלק אולי הכי מפתיע בכל הסיפור הזה, הקשר המאוד עמוק בין מה שקורה לנו בבטן לבין מה שקורה לנו בראש. הרי כולנו מכירים את הביטויים האלה, תחושת בטן או פרפרים בבטן לפני משהו מלחיץ. אז מסתבר שזה לא רק מטאפורה. יש פה משהו ביולוגי אמיתי ועמוק. וזה הגילוי המדהים. מערכת העיכול שלנו מרושתת במערכת עצבים עצמאית משלה, כל כך מורכבת, שיש בה מאות מיליוני תאי עצב. זה יותר ממה שיש בכל חוט השדרה. בגלל זה מדענים קוראים לה המוח השני. המוח הזה בבטן מנהל את כל אופרציית העיכול המורכבת הזאת לבד, כמעט בלי עזרה מהבוס הגדול שבגולגולת. והנה נתון שיעיף לכם את המוח, תרתי משמע. 95% מהסרוטונין בגוף שלנו, זה הנוירוטרנסמיטר המפורסם שאחראי על מצב הרוח, נמצא בכלל במעיים, לא במוח. זה מסביר המון על איך התזונה שלנו יכולה להשפיע, ובצורה ישירה על איך שאנחנו מרגישים. התקשורת בין שני המוחות האלה היא לגמרי דו-סטרית. אבל תראו את התרשים, התנועה ממש לא מאוזנת. 90% מהמידע זורם מהבטן אל המוח. רק 10% זורם בכיוון ההפוך. מה זה אומר? שהבטן שלנו בעצם מדברת אל המוח שלנו כל הזמן. היא מדווחת לו מה המצב, וזה משפיע על הרגשות שלנו, על ההחלטות שלנו, אפילו על המחשבות. אז בסופו של דבר, מערכת העיכול היא הרבה יותר מצינור שמעביר אוכל. היא מפעל כימי משוכלל, היא מערכת הגנה, והיא מרכז תקשורת שמשפיע על כל החיים שלנו. אז אולי השאלה הזאת היא לא סתם שאלה פילוסופית. אולי זו העצה הבריאותית הכי טובה שיש. בפעם הבאה שיש תחושת בטן, אולי באמת כדאי לעצור רגע ולהקשיב לה.